שלום, אני קרס, ברוכים באים לערוץ שלי. 4 חודשים מהיום שהתחלתי להבנות את המחלקה הזאת, לפרק אותה יותר נכון ולבנות אותה מחדש, וזאת התוצאה אחרי 4 חודשים של מאמץ, עבודה שלי ושל שי, ועוד מספר עובדים שעזרו לנו, שהבאתי אותם בשבתות לעבוד. הרבה עבודה נעשתה פה, אבל אנחנו מרוצים בסופו של דבר. נעשה לכם סיבוב קצר. פה יש לנו מחסן. בעצם אזור עיצום חדש. המפסח הדשא שלי יושבת פה. ובעצם הדלת שם, הקיר האחורי זה בעצם דלת גדולה. ופה יש לנו את המחלקה החדשה שבנינו. יש לנו פה חצרות לאחרונה, 15 חצרות, חדרים מאחורה, על הבטון החדש, כפי שאתם רואים. הכל כבר מאוכלס לפסח. הקירה האחורי בעצם חמצן, הדלת שנפתחת. עושים פה היכרות בין כלבים חדשים כשנכנסים לחצר ביחד. זינה! בעצם נגמר, ויש לנו יציאה למדשאות. יש לנו פה מדשאות מרווחות. זה בעצם כל המבנה מאחורה. הגיעה מאיסכורית מוקטפת. זה המדשאה שנוצרה מאחורה, הדשא לאט לאט צמח עכשיו. יש לנו גם מערכת השקיה. תאורה, אוטוטו, מסיימים. ארבעה חודשים מהיום שהתחלתי, נערים שער. מחלקה חדשה, עומדת ועובדת יפה. שמיטות בחוץ, שמיטות בפנים. פה לא השתנה יותר מדי, חוץ מתאי ההאכלה שלנו. המבנה מהצד השני, זה הכניסה, וזה בעצם המדשאה מהצד השני. גם פה ישר וגישה. ארבעה חודשים, סיימנו לבנות את המחלקה החדשה של הפנסיון. אני נורא מבסוט, הבנות מרוצות מאיך שהכל מתפעל פה, הכל עובד יפה, כולם עובדים יפה, וכולם מרוצים. אז אני קרס, מקווה שאתם צופים בערוץ שלי. קצת לא קשור, אבל תצפו, סמנו בלייק. שלום. Green light. Now when the strobe light hits, I want you to move like this. Now when the strobe light hits, I want you to move like this.
of light hits, I want you to move like this. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe.